ניקול בן דוד, שלום. שלום וברכה. כבר לא צריך להציג אותך, אנחנו בקשר איתך כבר כמעט שבוע. אז קודם כל, מה המצב החמיר? כי אנחנו דיברנו איתך, היה נראה שאתם במורל חיובי, ואז פתאום אנחנו רואים שבני המשפחות מתגייסים למענכם. אנחנו במורל, נקרא לזה עדיין חיובי, חושבים אופטימי, אבל שאלות מתחילות לצוף, חששות מתחילים לנקר, היום הורידו עוד 38 אנשים, זה לא פשוט. תראו, אתם בעצם לא חולים, לא חליתם, למה שתישארו בכלל על הספינה? מה אומרים לכם? למה משאירים אתכם שם? התשובות שלנו שזו החלטה של המשרד, של ממשלת יפן. הם החליטו את זה, כנראה בהתייעצות עם ארגון עולמי של מחלות וכאלה. אנחנו לא החלטנו את זה, מן הסתם. מה החשש המרכזי? את מדברת על חששות. מה המרכזי? המרכזי הוא להידבק. הפחד הוא לא להידבק, ואם היינו יודעים איך עלינו ברחו לי המילים, איך אנחנו אמורים להגן עלינו, אנחנו יודעים, מה שאומרים לנו זה רק לחבוש מסכה, ולשטוף ידיים ולמדוד חום, אבל זה נראה לי מעט מדי, אין לי מושג איך הווירוס הזה עובר, ואיך אני עוד יכולה להגן על עצמי, עוד להתמגן. כן, ניקול, בואי נצרף לשיחה כן. שלנו גם את ספיר, סמדר ביטון, סליחה, מכותבי המכתב שחתומים עליו 152 בני המשפחה שלכם, והיא גם קרובת משפחה שלך ושל בעלך. שלום סמדר. בוקר טוב. מה עומד מאחורי המכתב הזה? כי אנחנו יודעים הרי שיש על הספינה הזאת אזרחים מהרבה מאוד מדינות, כולל ארצות הברית, כולל מדינות באירופה. אז מה הציפייה? הציפייה שמישהו ידאג למשפחה הזאת ויביא אותם לארץ. כמו שניקול אומרת, הם נמצאים במצב שכבר אי אפשר לדעת מה קורה, יש פה ממש הסתרת מידע. כל הזמן מוציאים אנשים מהאונייה ואנחנו לא יודעים לאן הם הולכים ומה עלה בגורלם. ואנחנו מאוד דואגים כי האונייה הפכה להיות מדגרה לאותו חיידק שנקרא קורונה, והם לא באמת, מוגנים שם. צריך להוציא אותם לבידוד אמיתי, ושזה יהיה בארץ, ושזה יהיה במקום שאפשר להיות סמוכים ובטוחים שהם באמת מוגנים. ולא סתם להגיד שהם נמצאים באיזשהו מקום שהוא סגור, ולהגיד להם לשטוף ידיים ולשים להם כפפות, כי זה ממש מסוכן. יש שם אנשים מבוגרים, המערכת החיסונית שלהם לא במצב הכי טוב, כמו שאנחנו יודעים לאנשים מבוגרים, וזה מאוד מפחיד, זה מאוד מפחיד. המשפחה הזאת עברה לפני מספר חודשים טלטלה, שתי אחיות נפטרו במהלך חודש אחד, הם עוד לא הספיקו להתאבל עליהם. אנחנו לא יכולים לחשוב על רעיון של לאבד כן. אפילו אחד. סמדר, תראי, אנחנו רוצים את כולם בחזרה. אנחנו מבינים ללבכם מאוד, אבל השאלה מה ממשלת ישראל יכולה כאן לעשות? הרי אנחנו יודעים שיש שם, כמו שאמרנו, אזרחי ארצות הברית, אזרחי בריטניה, צרפת, אוסטרליה, יש שם אזרחים מכל המדינות המערביות שאפשר לעלות על הדעת. אז אפשר אולי לאחד כוחות, אולי פשוט לדבר עם יפן ולהוציא כל אחד שיוציא את האזרחים שלו לבידוד במדינה שלו. שנהיה רגועים, הספינה הזאת נמצאת במצב שהיא בעצם מדגרה של החיידק. צריך להבין את זה. כן, ברור. כל מה שקורה שם לא טוב. מישהו צריך להרים את הכפפה ולחשוב איך אנחנו מוציאים את האנשים משם. את רוצה להגיד משהו לניקול ששמעת אותנו? כן, שאני מאוד אוהבת אותה ואנחנו מחבקים אתכם ואנחנו דואגים לכם וחושבים על עוד כל מיני דרכים איך אנחנו יכולים להעלות את המורל, איזה תחרות נעשה השבוע כדי שיהיה לכם קצת מצחיק ונחמד. אנחנו דואגים מצד אחד להפעיל את כל מי שאפשר להפעיל כדי להחזיר אותם הביתה בשלום, ומצד שני אנחנו עושים בקבוצה הפרטית שלנו קצת כל מיני פעילויות כאלה ואחרות כדי להעלות את המורל, כדי להצחיק אותם, כדי להחזיר להם את המצב רוח, כי לפי מה שאנחנו מבינים בכמה ימים האחרונים המצב רוח הולך ודוח, וזה הכי מפחיד אותי. ברשותכם. כן, כן, ניקול. ברשותכם, אני יכולה להעלות עוד נקודה שמאוד מעסיקה אותנו? בטח. אנחנו כבר מתחילים לספור לאחור את הימים, ויש לנו בעיה משמעותית איך אנחנו מגיעים הביתה. כי נכון לעכשיו אין טיסות ישירות לישראל, וכרטיסי הטיסה שלנו הם עם קונקשן ברוסיה,
ואנחנו לא מעוניינים לטוס דרך רוסיה. הבנו שמי שיש לו חשד להידבקות, נשלח ל-14 יום בסיביר. זה נשמע לי לא אמיתי, עזוי, אבל אני כבר שמעתי את זה מכמה גורמים, ואין לי שום מושג איזה מדינה מוכנה שנושא דיימונד פרינסס יגיעו לעבור דרכה בקונקשן. אני מוכנה לקנות היום כרטיס. ניקול, הדברים מובנים, ואנחנו כמובן נמשיך ולעקוב. תודה רבה שדיברת איתנו, ותודה רבה גם לך, סמדר. תודה רבה לכם.